עכשיו אני אסביר לכם איך להפוך משחק מאוד מאוד פשוט לכלי עזר מצוין לתרגול של תנועות הפה כדי להפיק תנועות שונות. או, אי. עכשיו אנחנו נסתכל על המשחק שקניתי ב5 שקלים שיש לו כל מיני חלקים. כל חלק מאוד עוזר כדי לכוון את העיגול של הפה לתנועה שאותה אנחנו רוצים להפיק. למשל, התנועה שהיא מאוד קלה, אותה נוכל להפיק עם העיגול הגדול יחסית הזה. בואו ננסה. ילד שמגיע לטיפול בדרך כלל מפיק בלי קושי, ולכן השלב הראשון מאוד מאוד קל לו והמשחק מתחיל להיבנות. נעבור לתנועה הבאה, התנועה הרבה ילדים לא מצליחים להפיק יוצא להם בואו נראה מה יקרה כשהם ישימו את העיגול הזה ליד הפה וירגישו ממש את התחושה והפידבק הזה יעזור להם. עדיין דומה נכון? אז בואו ננסה לעבור לעיגול יותר קטן ולהפיק שוב זה כנראה העיגול שיתאים להפקת אם נמשיך ככה ונבקש מהילד להפיק את התנועה או ניקח את העיגול הבא ונראה אם זה עובד. מצוין, בדיוק מה שרצינו. והתנועה הבאה בשפה שיש לנו בעברית זה בואו נראה איך אנחנו משתמשים בצד הצר יותר, חלק קטן יותר כדי להפיק. איזה קסם, כל התנועות במשחק אחד. ובסוף הדובדבן שבקצפת, אם הילד הצליח אפשר להתחיל לשחק. לוקחים את כל העיגולים ומתחילים פשוט לתרגל את התנועה שבה הוא לא הצליח. למשל לא הצליח להפיק אפשר פשוט לחזור על ההפקה המון פעמים. בואו ננסה שוב עם העיגול שלנו. יש! ילד שיזכה בנוסף לתרגול ליהנות גם ממשחק כזה שמחזק אותו בכל הצלחה יביא לתרגול רב יותר, בהנאה גדולה יותר של הילד, וככה אפשר יהיה לראות התקדמות שלו ובהמשך הדיבור שלו יהיה מובן יותר. שיהיה לכם בהצלחה.